יום עצמאות שמח. בין מסיעות המסועה לפני כשנתיים הייתה ציפי הרפנס, מנהלת תיכון עמית טכנולוגי באר שבע. אני נמצאת בתחום ההוראה קרוב ל-30 שנה, בין השאר במקצועות מדעי המחשב. ציפי הביאה לידי ביטוי בשנת הקורונה את האחווה הישראלית, לא רק בתפקודה למופת כמנהלת בית ספר בתקופה המאתגרת, אלא גם עת שנודע לה שתלמיד בבית הספר צפוי לעבור השתלת כליה. ציפי ליוותה אותו לאורך הניתוח והשיקום. נמצאת איתי היום ציפי. שלום. ברוכה הבאה לאולפנים שלנו. ברוכה נמצאת. מתרגשת להיות פה, האמת. מאוד. יום, אני מתרגשת. קודם כל, זה יום חגיגי. ממש. ושמח. נכון. יום גדול. את בעצם המנהלת הראשונה שזכתה לשים משואה, נכון? באמת שאני לא ידעתי שאני מנהלת הראשונה, עד שאת לא אמרת את זה. כן, כל האירוע הזה עוד אצלי בתהליך עיכול. אני לא בכלל קולטת מה היה, אני עוד בתוך ההתרגשות הגדולה של האירוע, אבל אני חושבת שצריך, ראוי שייצוג קבוע למערכת החינוך בטקסים הממלכתיים בכלל ובטקסי המסועות בפרט, וזה מרגש מאוד. לפני שנעבור לדבר על המסועה, על הדלקת המסועה, בוא נדבר קצת על הפעילות שלך כמנהלת. את מנהלת מזאת שעוברת במסדרון וכולם מתחבאים או מחייכים? אני לא יודעת מה התלמידים שלי מרגישים כשאני עוברת במסדרון, אני מאוד מקווה שהם לא מתחבאים, ואני מאוד מקווה שגם לא מתרגשים, אלא מתנהגים באופן טבעי, כמו כל אדם. באמת אנחנו אנשים, כולנו אנשים פשוטים, כולנו רוצים לעשות אותו דבר, לעשות טוב. אני מהמנהלת שמרגישים את הנוכחות שלה. בכלל, אני חושבת שאדם בתחום החינוך צריך להיות מאוד ממוקד במטרה, ומשדר משהו מאוד יציב. כלפי עצמו, כלפי הסביבה. מערכת החינוך, בעיניי, צריכה לשדר יציבות ועוצמה. מה חסר לנו היום במערכת החינוך? את יודעת, הרבה פעמים שואלים אותי שאלה דומה לזו, ואני חושבת שיותר נכון להסתכל על מה יש לנו. כי כשאנחנו רואים מה השגנו ומה הצלחנו ומה יש בידינו, קל לנו נעלות על השאלה מה חסר לנו. והבסיס נמצא, הבסיס של החום ואהבה, של יעדים ומטרות, של חינוך, בסיס של חינוך תורני קיים, בסיס של אהבת האדם קיים. כן, כל הזמן צריך להמשיך ולהתמקצע. זה לא כל כך כי חסר, אלא כי אנחנו צריכים תמיד להיות קדימה. מחנך צריך להיות כמה צעדים קדימה מהמחונכים, מהתלמידים שלו, מהצוותים. אז זה לא במובן של חסר, אלא במובן של מה עוד צריך להוסיף, מה עוד כדאי לקדם, מה עוד כדאי לחדש. ואני חושבת שבגדול אנחנו בכיוונים הנכונים, ומתמודדים עם אתגרים לא פשוטים כל הזמן. כל הזמן, מערכת החינוך, המערכת הכי גדולה במדינת ישראל. וכל הזאת מתמודדת עם אתגרים. נכון. איפה את מקבלת את ההודעה על הדלקת המסועה? שאת נבחרת בעצם לדלקת המסועה? האמת שחשבתי שעובדים עליי. זה פשוט מצחיק, זה פשוט מצחיק. התקשר אליי משה קביב, ואמר לי, יש פה... תארי לי את הסיטואציה, את איפה את נבחרת? זהו, אז היינו בפסח, חול מועד פסח, היינו בדרך לטיול משפחתי. בדרום, אני גרה בבאר שבע, אנחנו מאוד אוהבים לטייל באזור. אמרו לי, תקשיבי, בעוד כמה שעות אמרו לי, תקשר אלייך באיזושהי ועדה, לא יודע איך הודעה חשובה. זה לא בסדר, ובראש שלי היה כנס חינוך. אני מרצה לא מעט בכנסים חינוכיים. אמרתי, בסדר, ועדה חשובה, כנס חינוך. אוקיי, רק קח בחשבון שאני יורדת למסלול ואני לא אזמינה 5-6 שעות. אמרו לי, בסדר. וירדנו למסלול בשעה, ממש, בשעות הבוקר המוקדמות, וכשחזרתי, אני רואה טלפונים, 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 ולא עניתי כי זה זמן עם משפחה, חול המועד, ואמרתי, בסדר, יודיעו לי בערב לאיזה כנס, ומה אני צריכה להרצות, זה בסדר. ורק אחר הצהריים, בשעות הצהריים המאוחרות, עניתי, וקיבלתי כל כך שפחתל, למה את לא עונה? רוצים לפרסם? תגידי מה קורה, תחמתי, אבל אני, מי אתה? ולמה? אומר לי, לא, אנחנו צריכים להודיע לך שזכית בפרס. אמרתי, בסדר, וניתקתי. בפעם השלישית אמר לי, תקשיבי, אם את מנתקת, אני מודיעה לתקשורת בלעדייך. אמרתי לו, מה תקשורת? על מה אתה מדבר? אמר לי, אז תשבי שנייה. ואז העליתי את הטלפון לרמקו, בדרך כלל בשיחות, אני לא מהרמקו, אמרתי לבעלי ברכיה, בוא שב שנייה, יש פה איזה מישהו חושב שהוא עובד עליי, בוא נשמע יחד מה שהוא אומר. הייתי רק ובא, אז הוא אומר, שלום, מדבר משה קביג, נמצאת איתי מירי רגב וחיליק טרופר, אנחנו רוצים להודיע לך שעשית משואה. התגובה הראשונה שלי הייתה לנתק. ניתקתי את השיחה. למה? כי זה הזיה. מה אתה מודע, כאילו, מה לי ולזה? זה בכלל לא היה בכיוון, ועוד גם הייתי נעולה על כנס חינוך, וגם הייתי נעולה על רגע, עלינו ממסלול, ויש לי 6 ילדים שעוברים, וצריך לארגן את כולם, וכל מועד פסח וכל השמחה מסביב. מה היו נימוקים שלהם? ואז הוא התקשר שוב והודיע לי באופן רשמי. היה עוד שיחה. עוד שיחה, ואמרתי לו, ברשותך אני מקליטה. וקלטתי, ואז הוא יודע, ואז ניתקתי והתיישבתי, ו-40 דקות לא קמתי מהכיסא. כי הייתי בהלם. ואני מסתכלת על ברכי, על ברוכי, ואני אומרת לו, זה אמיתי? אז הוא אומר, אני חושב שכן.
אז אמרתי, אבל זה לא נראה לי הגיוני. הוא גם לא אמר לי למה. אז הוא אומר, אני חושב שהוא אמר למה, אבל אנחנו פשוט לא הבנו. את יודעת, בוא נשמע עוד פעם, שמענו את ההקלטה, ואז הבנו את הנימוקים, ואז... מה היו הנימוקים? רגע, רגע, תעצרי, אני רוצה לשמוע את הנימוקים. הנימוקים בשיחה, הוא אמר, שנבחרתי לייצג את מערכת החינוך בתקופת הקורונה, על הפעילות שאני עושה מעבר להיותי מנהלת, ובאופן ספציפי על הליווי שלי את צוריאל, תלמיד המדהים שלי. אוקיי, תכף אנחנו ניגע בזה. ואלו הנימוקים, רואים שאחר כך כבר, כשהייתי כבר יותר רגועה, אחרי כמים שנפגשנו כל מסע המסעות, הם סיפרו לכל אחד את הנימוקים של הוועדה, ואז שמעתי גם את הנימוקים הרחבים יותר, של תפיסת מדינת ישראל את מערכת החינוך כמערכת מובילה, חשובה, נוכחת ומשמעותית מאוד, ורק אז שמעתי באופן מאוד נכון ורגוע ורציף את הנימוקים. מה עבר עלייך מהרגע שאת מקבלת את ההודעה, עד לטקס הגדול והמרשים? אני לא יודעת לענות על השאלה הזאת. אני שנתיים אחרי ואני עוד משחזרת. כי? כי את יודעת, אני עדיין בתוך ההתרגשות של הדבר הזה, בתוך ההלם, בתוך ההפתעה, וכל כך הרבה דברים קרו תוך כדי, הכל תוך כדי. הקורונה ממשיכה, הבית ממשיך, צוריאל עדיין נמצא תחת מעקב רפואי מאוד מאוד הדוק. הקורונה לא הלכה לשום מקום, אנחנו היינו עוד טרם תקופת החיסונים, והפחד היה גדול, והחוסר ודאות היה מאוד מאוד עוצמתי. בואי רגע נראה. הכל קרה במקביל. את יודעת שאני לא ראיתי את זה עד הסוף אף פעם. אז בואי נראה. עד הסוף? אני תמיד נעצרת לפני. שתראו לנו מהקונטרול. אני אף פעם לא הצלחתי לראות את זה עד הסוף, תמיד עצרתי. בואי, שחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אני ציפי הרפנס, בת נחמה טובה והרב שמחה פרוכטר, מבונה באר שבע. מסיעה מסועה זו, לכבוד עירי האהובה באר שבע, עיר של שורשים ושל חזון. לכבוד רשת עמית, בה צמחתי, החמד וכלל מערכת החינוך, היוצרים את חוסנה ואת עתידה של המדינה. לכבוד מנהלי ומנהלות בתי הספר, המורות, המורים וכל הצוותים החינוכיים שמלמדים אותנו, את כולנו, שלחינוך באים מאהבה. לכבוד ההורים, השותפים למסע, שבכוחו להפוך כל קושי לעוצמה וכל משבר להזדמנות. לכבוד התלמידים שלי, הילדים שלי, הילדים שלנו, של כולנו, העתיד והתקווה, אוהבת אתכם, גאה בכם, לומדת מכם ובזכותכם, ולתפארת מדינת ישראל! זה יפה שכל אחד מתרגש בדרכו במעמד הזה. יש כאלה ש... פעם ראשונה שאני רואה את זה עד עכשיו. חייכת. זה נורא מרגש. אפילו נתניהו מחייך, הוא מתרגש. זה היה נורא מרגש. אני ראיתי אותך עכשיו, וגם עכשיו התרגשת. מאוד. כל המעמד הזה בעיניי עוד... אני לא מצליחה לקלוט אותו באמת, באמת עד הסוף. כי מה יש שם? מה יש בתוך הדבר הזה שהוא כל כך מרגש? גם את הצופים הוא מרגש, לא רק את ה... קודם כל, יש עוצמה של מדינה. זה לא מובן מאליו, את יודעת, אנחנו אחרי יום השואה. אנחנו כולנו שורדים וכולנו ניצולים של דבר ענק כזה בכל התפוצות. ומדינת ישראל, כראשית צמיחת גאולתנו, היא משהו גדול. אז יש את החלק של מדינת ישראל, יש את החלק שלי ושל ההורים שלי. החלק של המשפחה, שאתה בא ואתה מייצג משהו שורשי שעובר בדורות במשפחה, לא רק אצלי, אצל האחים שלי, ולא רק אצלנו, גם אצל בני הדודים, משפחה מאוד גדולה וענפה. והחלק הנוסף זה המערכת החינוך, שהיא מערכת בעיניי הנס הגלוי שלנו. אני מעריכה מאוד את כל שאר המערכות, ומוקירה תודה למערכת הבריאות, שאני ממש עובדת איתה בצמוד היום, אבל זה הדבר. החינוך זה הדבר הכי חשוב בעם ישראל בכלל. תמיד, תמיד שמרנו על החינוך שלנו. נכון. תמיד הקפדנו על הזהות היהודית שלנו באמצעות החינוך. זה הצינור השפע הגדול ביותר של העם. והחלק האחרון, שצוריאל היה איתי. וצוריאל, יחד עם הילדים הפרטיים שלי, ודקה לפני, ביקשתי מהם שיברכו אותי. והסיפור של להתחיל עם שהחיינו וקימנו והגענו לזמן כן, הזה... כן, למה בחרת בעצם במילים האלה? זה בשביל סבא שלי. ש? שאני שורד שואה, יש לי סבים.
שורדי שואה ארבעתם, ואני חושבת שהם לא יכלו לדמיין את הדבר הזה של מדינת ישראל וטקס משואות, והרגשתי שהם נמצאים קרוב אליי, ובזכותם אני בירכתי ואמרתי את שם המלכות לפני, כי פחדתי לא ידעתי מאיזשהו שלב יתחילו להקליט, ופחדתי שזה יתפספס בשם המלכות, אז התחלתי לפני, ואז ההקלטה, הרמקול נפתח. זהו, ואני עדיין בתוך הדבר הזה, אני עדיין מנסה להקל, ואני חייבת להגיד שמאז המשואה, אני חושבת שמערכת החינוך עברה שלב, ונמצאת היום במרכז העשייה, וגם מקבלת קרדיט מה שלא היה, ובאמת התכוונתי לכל מילה בטקסט. זה מדהים, כי היום מאוד אופנתי להגיד דברים לא יפים על מערכת החינוך. יש לנו אתגרים ובעיות. ולהגיד דברים, כמה פה לא טוב, להסתכל על חצי כוס הריקה. ואז באה ואומרת, לא, רגע, אנחנו מסתכלים קודם כל על חצי כוס המלאה, קודם כל על מה שיש לנו, מה שהשגנו, והכל כמובן יושב על 3,000, 4,000, 5,000 שנה של לימוד, של תורה ויהדות. זאת אומרת, אנחנו לא באים משום מקום. אנחנו בנויים על המלמדים הקודמים. ועל המורים הקודמים, ועל אלו שלימדו בכל התפוצות. תחשבו על מערכת החינוך היהודית, בכל מקום, בכל תנאי, נכון. בכל צורה. אני חושבת אפילו על שרה שנירר, אני במקור שהיא בוקרת בית יעקב. אנשים העניקו חיים דרך החינוך, ואנשים קיפחו את חייהם. אפילו רבי עקיבא שלמד תורה בתקופות מאוד קשות. החינוך הוא הליבה שלנו, דרכו הכל עובר, ואני באמת מתעקשת להסתכל על מה יש, כי דרך היש אנחנו יכולים ללמוד על האין ולהוסיף על הקיים. זהו. אז מה היית מוסיפה על הקיים היום? מה את חושבת שכדאי היום להתחזק? אני חושבת שצריך להתחזק באמונה המוחלטת שלנו במערכת ובתלמיד. זאת אומרת, נכון, המערכת גדולה ומספת, ויש המון בעיות והמון אתגרים, ולפתחים מובאים כל הזמן אתגרים, כשחשבנו שפתרנו בעיה אחת, כמו יהודי טוב, נולדות עוד שתיים. זה חלק מה-DNA שלנו. למה אנחנו נולדות שתיים? כי אנחנו רוצים להתקדם פי שתיים. לא כי אנחנו מחפשים. אנחנו פתרנו משהו אחד, הגענו לעוד שני אתגרים וכן הלאה וכן הלאה. אז כן הייתי מחזקת את האמונה בכל תלמיד, וזה לא קל להאמין בכל לבך, גם כשאתה רואה שנעשה טעות, ואתה אומר, אוקיי, יש פה טעות גדולה, יש פה משגה גדול, ויש פה גם עוול. אני רואה אותה, ואני עושה את המיטב יכולתי, ועוד טיפה. אני תמיד אומרת, תעשו כל מה שאתם יכולים, ומילימטר מעל. מילימטר, לא צריך הרבה. וזה בעיניי כך, וככה חינכתי גם את הילדים שלי, וגם את התלמידים שלי, שלמדת, עכשיו שנייה מילימטר מעל. אז הייתי גם מחזקת את האמונה של המורים בעצמם. למורה מותר להגיד, אני לא יודע, אני לא מבין, זה חדש לי. אני צריך ללמוד את זה. אני צריך לבדוק מה עשו במקומות אחרים. אני צריך לנסות, לבוא להגיד לתלמיד, תראו, הצבתם בפני איזשהו אתגר, בואו ננסה לפתור אותו יחד. זה יותר ויותר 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 נכנס, המעבר מהוראה למנטורינג. ושוב, במקורות שלנו יש את הכל. הכנות הזאת, לבוא עם הכנות שלנו לתלמיד, ולא רק עם הפסון של התפקיד. אני בתפקיד ואתה בתפקיד ואנחנו משחקים. נכון, ולהישען על המקורות שלנו. המקורות מכל המקומות, מכל התפוצות, מכל שיטות החינוך, הכל נמצא אצלנו. נכון. אנחנו פשוט לפעמים מתבלבלים ושוכחים, אבל אם אנחנו שנייה יושבים פנימה לליבה שלנו, יש פתרונות, יש פתרונות, והם לא מעטים. אני רוצה להגיע לנקודה, חלק מהנימוקים של להדליק את המשואה, היה הליווי שלך של התלמיד. צוריאל המקסים, ואימא שלו. צוריאל המקסים, שבעצם היה צריך לעבור השתלת כליה, באותה תקופה, בתקופת הקורונה. כן. ואת בעצם בתור מנהלת, אז מה עשית שם? אז אני אגיד לך משפט. כשנכנסתי לניהול, לא ידעתי להיות מנהלת. אני מורה למדעי המחשב, לימדתי לפני כן באולפנה, ושום דבר ממה שהתקלתי בו לא היה קשור למה שעברתי בעבר המקצועי שלי. ולקחתי קבוצת תלמידים, עד היום אני איתם בקשר, ואמרתי להם, אתם המורים שלי, ואחת בסוף יום היינו יושבים, והייתי מספרת להם מה קרה, והייתי אומרת להם, תגידו לי איפה פעלתי לא נכון. אני נמנעת מלדבר, טעיתי, שגיתי. אני בכלל חושבת שהשפה שלנו צריכה להיות שפה חיובית. ולא שפה שמתעכבת על השלילה, זה פשוט סתם מעכב אותנו. והם היו יושבים ומנתחים איתי את הדברים. ויום אחד נכנסה היועצת ועובדת סוציאלית שלי, מה שאנחנו קוראים לזה צוות האמונה, ככה קראנו לעצמנו. והם אמרו, בוטח בהשם חסד יסובבו, תתחילי כל ישיבה בדבר הזה. וזה ליווה אותי, מלווה אותי מאז. ואני חושבת שתקופת הקורונה אפשרה לנו להיות בפועל הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. טוב.
ואני יודעת את המציאות המקור, ובכוונה אני אומרת את המילה חסד. כי אתה צריך להיות במידת החסד כדי לעשות את הטוב. אם אתה לא נמצא במידת החסד כעצמך, אתה גם צריך שיתנו לך חסדים. מאות אנשים ליוו אותנו. אני המסיעת מסוע, אבל זה לא נכון, זה לא רק אני, יש מאחוריי. צוותים רפואיים, אני רק אתן דוגמה. בגלל שלא היה, לא היו חיסונים, אז כמעט כ-250 איש נכנסו לבידוד מרצון, מרצון. וואו. סגרו את עצמם. וואו. כדי שאף אחד מאיתנו, לא התורם ולא הנתרם ולא המלווים של התורם ולא, תקשיבו, זה עשרות, זה אדוות ענקיות, ולא המנתח ולא זה שבודק את הדם ולא זה שעושה את ההרדמה, זה מאוד, כאילו, זה מערך גדול של אנשים שרוצים לעשות טוב, באמצעות חסד אף אחד לא היה חייב. רגע, אבל מה את עושה שם? את מנהלת בית ספר, מה את עושה שם? אני הבנתי שאת הולכת וממש ישנה בבית חולים. נכון, ישנתי שם. אז אני רוצה להגיד משהו על מערכת החינוך. מערכת החינוך בנויה על אנשים טובים. והמפתח למערכת החינוך היא ניהול נכון. וניהול נכון אומר, אתה מאציל סמכויות, אתה סומך על אנשים, ואתה נותן להם את אפשרות הבחירה. אז בעצם מרגע שהבנו שהמצב של צורל הוא בסכנת חיים ממשית, ומצאנו תורם שמוכן בתוך הקורונה לתרום, כי הוא לקח על עצמו סיכון של אובדן חיים. אנחנו עוד לא ידענו מה קורה עם חיסונים. אם הוא היה נדבק חלילה וחס, יכול להיות שהיה מאבד את חייו, יום או יומיים אחרי. אוקיי. אז ברגע שהבנו שצוריאל, יש את כל האפשרויות הטכניות, והכל הסתדר, אז חילקנו. קובי רביבו, הסגן שלי, הפך להיות מנהל. הפעלנו את כל המערכות, את רשת עמית, משרד החינוך, את הרווחה, את כולם, כל מי, כי אנחנו מדהים. סגורים, נכון? כן. לכן אני אומרת, זה אדוות של מאות אנשים, וחילקנו תפקידים. אני כן אגיד משהו מיוחד אצלנו שהיה בקורונה, מכיוון שהמסגרות החינוך האחרות נסגרו, אנחנו נשארנו פתוחים והכנסנו את האחים הצעירים של האחים הגדולים. אוקיי. Okay. וגם הם היו חלק מהדבר הזה. אז חילקנו משמרות קרמית, מה שהיא קוראת לה, אמא לוויה ואני. מי נמצא בבית? כי הילדים נמצאים בבית, שאר הילדים שקרמית בבית בתקופת קורונה. אז מי נמצא בבית ומתי? ומתי עושים את הבדיקות? וכמה כל ילד משלנו מדהים. היה צריך להיות בבידוד, וכל אחד היה צריך לעשות, לא היה את הבדיקות, אבל היינו צריכים למדוד חום, היינו צריכים כן. לשמור על מרחקים, טוב, כי לא היה את, את ה... מחזירה אותנו... לא היה את הבדיקות הרגילות, אז מדדנו חום, מדדנו כן. כל מיני מדדים שבקשו בית חולים שנקפיד, אפילו דופק ולחץ דם לבן הצעיר שלי, שזה מצחיק. ציפי, אני רוצה לקראת סיום לשאול אותך, באמת אנחנו ביום עצמאות שמח, ואנשים כל כך מתרגשים מכל הדלקת המשואות, ואת מגיעה לפה אחרי שאת הדלקת משואה. עם איזה תובנה את מגיעה היום כמה שנים אחרי, שנתיים, שלוש אחרי, ליום העצמאות ה-75 למדינת ישראל, ובעצם אני רוצה שתציידי אותי ככה בצדה לדרך איזושהי השראה ממך. א', אני מופתעת מזה שאני מעוררת השראה, זה עוד מפתיע אותי. את מעוררת השראה. כמה תובנות, אני אגיד בכמה מערכות. אחד, תובנה שלי כאישה מאמינה. האמונה היא החוסן שלנו. הנשיות היא החוזק שלנו. ושתיהן צועדות יחד איתנו, ושתיהן נשענות על אמהות גדולות וחשובות בכל ההיסטוריה היהודית. וראוי שנכיר גם את אלו שלא מוכרות לנו. זה אחד. שתיים, מערכת החינוך. היא הדבר הגדול, החשוב, מחולל השינוי המשמעותי, וזה ששמר על עם ישראל לאורך אלפי שנות גלות, וזה גם שישמור אותנו לאלפים קדימה, בטוב ובשמחה. תודה רבה, ציפי. איזה רעיון. שמחה. ואיזה נעים להיות איתך כאן. תודה, תודה לך על ההזמנה. שיהיה לכם יום עצמאות שמח. חג עצמאות שמח ויום טוב. תודה רבה לכם, הצופים בבית. שיהיה לכם יום עצמאות שמח ולהתראות.